שירו לו, שירו לו שיר חדש. צריך לשיר רק לשם. אדם לאבל דמה. מה זה אדם? אדם לאבל. כל האדם כוזב. כל האדם כוזב. אני אמרתי בחופזי, כל האדם כוזב. יש רק לשיר לשם. השיר והשבח לחי עולמים. תהילה והתפארת לחי עולמים. רבנו הבן איש חי הקדוש. זכותו תגן עלינו. רבה. ביוסף חיים, בעל בן איש חי, כותב בספרו עוד יוסף חי, ידוע שהעילוי של עם ישראל בעולם הזה תלוי בשתי דברים. אדם רוצה להתעלות, יהודי רוצה להתעלות, תעוד בפרנסה, תעוד ברוחניות, תעוד גשמיות, שתי דברים אתה צריך, אומר בן איש חי. כל העילוי של ישראל בעולם הזה תלוי בשתי דברים. האחד, האמונה בהשגחה פרטית. כמה שיהודי חי יותר שהכל מושגח, הכל מפוקח, הכל בכוונת מכוון, הכל בתהליך של מתכנן, כמו לשון רבי צדוק וקוראים לובנין, הכל מתוכנן, הכל מכוון, לא קרה לך סתם. הקדוש ברוך הוא ישב עם מפות וסרגלים וזוויות ותכנן לך את המאורע הזה. הקדוש ברוך הוא תכנן לך את זה לטובתך. זה מה שמעלה את האדם, אומר רבי יוסף חיים. כשהאדם חי את זה, הוא עולה. עולה, עולה למעלה. תעלה. שלא יחשוב בעולם כמנהגו הולך, שכל העניינים נעשים בטבע. אלא מאמין דאקו נעשה בהשגחתו יתברך, וגם הטבע מסור בידו יתברך. וכאשר יחפוץ הבורא יתנו. אין טבע. אין טבע. אצל יהודי אין טבע. הרמב"ן אומר, אין לאדם חלק בתורת משה, עד שנאמין שכל מקרנו אין ניסים. אין בהם טבע. אין טבע ומנהגו של עולם כלל. אצל יהודי אין טבע. אין טבע. זה העילוי. יהודי לא הולך לו בשלום בית, אתה לא מאמין בהשגחה פרטית. זה הבעיה שחתה. יהודי לא הולך לו בבריאות, לא עובר לו הכאבים, אתה לא מאמין בהשגחה פרטית. זה כל הבעיה שלך. תתחיל להאמין בהשגחה פרטית, אתה תראה איך אתה תתעלה, כאבים יעברו, הכל יעבור. כל העילוי של היהודי בעולם הזה תלוי באמונה בהשגחה פרטית. אומר הבן איש חי הקדוש. והדבר השני, שיהיו תמיד בחיבור ובאחדות. שזה תוצאה של השגחה פרטית. כשאדם מאמין שהכל זה השגחה פרטית, הוא חי בכולם באחדות, אשתו באחדות, מדים שלו באחדות, עם האחים שלו באחדות. אפילו אחים שלא באים לעזור להורים שלו, רק הוא עוזר להורים שלו. לא אומר להם מילה אחת. לא מבקר אותם, לא מסתרר עליהם. מה פתאום? כל השגחה פרטית, השם החליט שהם לא יעשו ואני אעשה. כל השגחה פרטית. כל העילוי של ישראל בעולם הזה תלוי בשתי דברים, לא הולך. כל העילוי. יהודי רוצה להתעלות, אדם רוצה לעבור איזה שלב בחיים, רוצה לקנות דירה יותר יפה. תתחיל להאמין בהשגחה פרטית. תתחיל להאמין בעלותך. אתה רוצה לעלות? אומר הבן איש חי, יש לך שתי דברים לעשות. שתי דברים לעבוד עליהם. שתי דברים. דבר ראשון, השגחה פרטית. השכן הזה לא בא לגור לידך סתם. זה לא בגלל שהקבלן שלו פשט רגלו בקנה פה. אני ישבתי עם הפות, אומר השם וסרגלים, וסרטטתי איך הוא יגיע עד בדיוק אליך, ארבע עמוד שלך הוא יהיה. כי הוא התיקון שלך, השכן הזה. יהודי חרדי, אחד אברך כולל, בא אומר לי, הרב אצלנו בבניין ברמות, כל האברכים, כל אחד מפלגה אחרת, זה שס, זה ברסלב, זה ליטאי, כולם רבים מכולם, כולם שונאים, תעשה טוב הרב, תבוא, תיתן שם שיחה. תיתן שם שיחה, אומר לי. אומר לי, תעשה שיחה בבניין. תעשה שיחה. איך יכול להיות? לא מאמינים בהשגחה פרטית. לא מאמינים בהשגחה, אברכים, לומדים תורה כל היום, לא מאמינים בהשגחה פרטית. שהוא לא עשה לי כלום, הכל זה הקדוש ברוך הוא. הכל זה הקדוש ברוך הוא, מה אני רוצה ממנו לך? מה יש לי להלין עליו? לא עליכם תלונת, לא עלינו תלונתכם כי על אדוני, מה אתה מתלונן עליי? תלונן על השם הזה. השגחה פרטית, הכל, העבירו אותו תפקיד בעבודה, הכל השגחה פרטית, זה לא הוא, זה הסגן מנהל שם לו רגל, חיפש אותו כבר הרבה זמן תרות שלו. לא, זה לא הסגן מנהל, זה לא אף אחד. השם ישב עם הפות, תכנן, תכנן את זה, סרטט את זה, כדי שזה יהיה לטובתי הדבר הזה. זה העילוי של היהודי.
אין עילוי אחר. מי שהיה תפסה את בעלה מאמר, זה תכנון של השם שבעלך יהיה מאמר. השם תכנן את זה, לקח מפה איך הוא הופך את בעלך להיות מאמר. זה לא מקרי שהוא פגש איזה חבר והחבר הזה לקח אותו לאימורים ומזה הוא דרדר. זה לא מקרי, אין מקרה, אין טבע, אין מנהגו של העולם אצל יהודי. הכל מתוכנן, הכל מושגע, הכל מפוקח. במקום ששבי על כיסא גלגלים, תהיה נחי, סחבו אותך עם עגלה כל היום. יש בו חוני עשית בעלך מאמיר. ואת הלכי על רגליים, לא עדיף? לא עדיף? כל דמי לך, מה אתה מעביר? תכת רק טוב עשיתי לך, מה את רוצה? מה רק טוב עשיתי לך? אז אומר הבן איש חי, ידוע הוא שכל העילוי של ישראל בעולם הזה תלוי בשתי דברים. אחד, אמונתם בהשגחה פרטית, שלא יחשבו עולם כמנהגו הולך. הוא הכיר חבר לא טוב, אשתי הכירה איזה גרושה, היא שכנעה אותה. אחד אומר לי, כבר חודש אשתי לא בבית, עולם, בטח, אותה גרושה באה לגור לידה כל יום, מטפטפת לה לראש כמה אני רע, כמה טרה לה בחיים, כמה כדאי להתגרש. היא לא אשתך, עשתה עבירה, עזבה את הבית, אתה עושה עבירה פי מאה יותר קשה, שאתה לא מאמין שזה השם. שאתה לא מאמין שזה השם. אומר ליל שבת, אני עושה קידוש לבד בבית, זה השם, כן, השם. לקח מפה, לקח נייר, לקח עיתים, לקח סרגלים, סרטט את זה, איך אתה תהיה לבד בבית. הכל בכוונת מכוון ומתכנן. הכל בכוונת מכוון. יש פה מכוון, יש פה מתכנן. אתה רוצה להתעלות, אתה רוצה שהיא תחזור לבית, אתה. ככה אתה עושה. אחד בא אליי בבקנסת, הוא אומר לי, הרב, אשתי תפרה לי תיק שנה שלמה. פתאום באה לי, אומרת לי, אני רוצה להתגרש, אחרי שקניתי לה אוטו ב-80,000, רשמה אותו על שם אבא שלה, סיפרה לי כל מיני סיפורים, למה לא יכול להיות על שם אוטו, רשמה אותו על שם אבא שלה, הביאה לי מכתב מעורך דין, איזה תנאי גירושים היא רוצה, איזה הסכם גירושים. הרב, שנה שלמה תפרה לי תיק, ואני לא יודע, אני חי איתה בבית, בכלל לא יודע. כי אני לא אוהבת אותך יותר, אני כבר שנה לא אוהבת אותך, אני רוצה להתגרש. הרב, אני בלחץ, אני לא אוכל, ירדתי במשקל, 5 קילו, אני לא יושן, לא מרוכז בעבודה, עובד באיזה עבודה ביטחונית. אומר לי, הרב, כמעט נכנסתי לאיזה מקום, כמעט ירו בי. אני לא מרוכז, לא מרוכז. אמרתי לו, זה הטעות שלך. זה הטעות שלך. תאמין השגחה פרטית, השם עושה... תלבכתי לו, תקנה חליפה הכי יקרה שיש, אמרתי לו. קנה בוסם הכי טוב, אמרתי לו. מראה אומרת את זה, המדרש אומר את זה. תלבש את החליפה הכי יפה. שים את העניבה הכי יפה. שים בוסם. תבוא לאשתך, תגיד לה, צודקת. איך את חי עם אדם רע כמוני? צריכה להתגרש, את צודקת, את צודקת. תן לך מה שאת רוצה. כל השם עושה לטובתי. השם לא רוצה שאני אזדקן איתך, אני לא יודע למה. השם עושה רק טוב. תאמינו לי רבותי, אני נמצא בית כנסת, אני נמצא בית כנסת, הוא עשה את זה לאשתו, אשתו עכשיו מחפשת אותי להיפגש איתי שאני אשכנע אותו שלא יתגרש ממנו. אני לא צור, אני לא אומר לכם, אני לא בא, אין לי מה להשוויץ עליכם. אני ואתם מי שאחד כלב אחד. הוא אמר לי, הרב, אשתי מחפשת אותך בנרות. אני לא עונה לה בכוונה, מחר קבלת קהל, היא תבוא מחפשת אותך. אמרתי לו, תבוא לבית עם חליפה, שים בושם, תבוא חיוך ככה מאוזן לאוזן, שלום אשתי, כמו בסדר, לא קרה כלום, יש השם בעולם. הוא אומר לי, כל המצב התהפך בבית. היא מתחילה לפקוד כל הערב, ידעתי שאתה לא אוהב אותי שנה שלמה, אני ידעי נאוך החיים. היי, מה שהיה, היה, עיקר להתחיל מהתחלה, לי, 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 מי, יאי. העיקר לא לפחד כלל, איי, איי, הבתך זה גודי לגמרי, תאיר לי את דנן, אוי, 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 הבתך זה גודי לגמרי, תאיר לי את הנשמה, נחל, נחל, נוב, יא, מקום, מקום, חוכמה, איי, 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 נחל, נחל, נוב, יא מקום מקום חוכמה, איי איי איי, נחל נחל נובע, מקום מקום חוכמה, איי איי, נחל. הוא אומר לי, הרב, איך ידעת להגיד לי את זה? אמרתי לו, רבי נחמן מברסלב הקדוש כותב ככה, כשיש לאדם שונאים
והוא יחפש בכל מיני חיפוש למצוא להם אהבה. מישהו שונא אותך, הולך תכנע עליך בעבודה, איך להוציא אותך מהנהלה, עושה כנסים נגדך, עושה ארוחות בבית שלו כדי לשכנע אנשים שיעיפו אותך, ואתה לא אומר אני אזמין לו שוטרים, יש קורונה, איך הוא עושה כנסים? לא, אני יוריד לו את החשמל, אני לא, אני דיימה לעובדים שמי שהולך אני פת... אתה לא עושה כלום, חפש לו אהבה, חפש לו אהבה, זה אדם זהב, זה צדיק, זה יש לו לב טוב, הוא מחפש את הטובה של העבודה, הוא באמת חושב שאני לא ראוי, אתה מחפש לו אהבה. אומר רבי נחמן, ומי שיש לו שונאים והוא מחפש בכל מיני חיפוש למצוא לו אהבה, כל השונאים יהיו כאפס וכעין כנגדו, שנאמר תבקשם ולא תמצאם, אנשי מצוותיך יהיו כעין ואפס אנשי מלחמתיך. מסבירה רש"י, תבקשם על, על ידי שתבקש שונאיך לאהוב אותם, על ידי זה ולא תשנאם אנשי מצוותיך יהיו כעין ואפס, הם בטלים ובוטלים. הוא מחפש לעשות לך רע, אתה מחפש לאהוב אותו. אומר רבי נחמן, אתה מבטל אותו, אתה לוקח לו את כל הכוח הקדושה שלו, זהו, זהו, כי עין ואפס. המדרש אומר את זה, כל אדם בא לו צרה, ילך לקנה חליפה, המדרש אומר את זה. ישים את הבעת, אומר המדרש, ככה יפה מזהב, ישים את הבעת, ישים חליפה, יבוא מחוייך, יבוא שמח, השם, רק אני אגיד לך תודה על החיים היפים שנתת לי. אתה תראה, אומר הקדוש ברוך הוא, איך אני אסדר אותך? אני אסדר אותך, לא, שמעני אליו, תחזיר לו את האוטו, תחזיר לו הכל, תתחנן אליו שהוא יישאר איתה בבית. עודי תתחנן אליו. זה שאדם הולך בדרכי התורה, השם ידברך, אתה עושה רק טוב. אתה לא עושה רע. אתה לא עושה רע, אומר רבי נחמן, העפר כולם דורכים עליו, יורקים עליו, הוא נותן רק מתנות. נותן זהב, נותן פירות, נותן ירקות, נותן כוסברה, פטרוזיליה, נענה. עפר כולם יורקים עליו, גם עושים להם את הצרכים שלהם. והוא מה עושה? עפרות זהב למו, קח מתנות, קח, קח מתנות, קח. קח מתנות, תכה רק טוב אני תכה. לכן אומרים רבותינו, יזר אחר כעפר הארץ. כל המיני מתכות בלים בעפר וישראל, כולם יגמרו, אתה לא תיגמר אף פעם. אתה אף פעם לא יוכל לשרוד אותך בן אדם. למה? הולך עם האמונה, השם, הכל השגחה פרטית, הכל אתה ישבת עם תכנונים. זה לא שאשתי תכננה עלי שנה שלמה, זה אתה ישבת, תכננת עלי שנה והכל לטובתי. את 100% הצדיקה, מה שאת רוצה אני נותן לך. הלך צילמנו בוואטסאפ הודעה מצולמת, עדות מצולמת. אני פלוני בפלוני מספר תעודת זהות, נותן לאשתי כל מה שהיא תרצה מהדירה. וזה עדות מוקלטת, נאמנת לבית משפט, שלח לה את זה בוואטסאפ. אמר לה, מה שאת רוצה גם תקחי, הכל בסדר, הכל טוב. הכל השם עשה. זה שאדם הולך עם השם, הכל השגחה פרטית. כל עילויים של ישראל, אתה רוצה לעלות? תאמין בהשגחה פרטית. תאמין שזה הקדוש ברוך הוא. זה העצות של רבי נחמן מברסלב. לא אמר סתם רבי נחמן, מי שילך בעצות שלי, אני אתאר אותו מכל הכתמים שלו. שום כתם אני לא אשאר לו. בך רבנו נגילה, בך רבנו נשמחה, בך נגילה ונשמחה, בר בך רבנו נגילה, בך רבנו נשמחה, בנו נגילה ונשמחה, בר בך רבנו נגילה, נגילה ונשמחה, בך בך רבנו ונשמחה, ברות והדר לבושה, ותשחק ליום אחרון, עוד והדר לבושה, תשחק ליום אחרון. אם על הראשי ישיבות היה אומץ להכניס תורת החסידות לישיבות, אף בחור ישיבה לא יעוזב את הישיבה.
היה עומס בלתי צפו על הישיבות. אם רק היה אומץ לראשי ישיבות להכניס תורת החסידות לישיבות, אף בחור ישיבה לא יעוזב ישיבה. כולם היו משוגעים על השם, מתים עליו, מתים עליו. יצר רע לא נותן. יצר רע יודע שזה הנוקאוט שלו. זה הנוקאוט שלו. אם ראשי הישיבות הכניסו תורת חסידות לישיבות, אף בחור לא יעזוב ישיבה לעולם. לעולם הוא לא יעזוב את הישיבה. מלמד לאהוב את השם. מלמד כמה השם אוהב אותו. וילמד מי זה השם, מי אתה הקדוש ברוך הוא. לכן אומר הבן איש חי, כל עילוי ישראל תלוי בשתי דברים, אמונתם בהשגחה פרטית. אתה רוצה לעלות, לא לרדת, אתה נמצא בנסיקה למטה, אתה רוצה להמשיך להתחיל לעלות, אתה רוצה למשוך למעלה, תחיל להאמין הכל השגחה פרטית. והדבר השני, חיבור ואחדות עם הכל, לא כועס על אף אחד, לא עוין את אף אחד, לא מקפיד על אף אחד, אין לי טענות על אף אחד, אין לי ביקורת על אף אחד. אחדות עם הכל. כל זה השם. כל זה הקדוש ברוך הוא. ולכן אומר בעל אוהב ישראל מאפתא. אוהב ישראל מאפתא תמיד הקדוש של בעל שם טוב. הוא קבור בדיוק צמוד לבעל שם טוב הקדוש. אוהב ישראל מאפתא. זה שחיבר את השיר ריבון העולמים. ריבון העולמים ידעתי ידעתי ידעתי. אתי כי הנני בידך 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 לבב את כי הנני בידך בידך את כך אומר כך אומר ביד היוצר היוים גם את המת ועצות ותחבולות ותחבולות וכל דולי מיני לאוזני ולזמור נפשי מבעל האדם עזרתך אוי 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 עזרה וישועה אין עזרה וישועה ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו אז תשמעו מה כותב אוהב ישראל מאפתא רבי ישועאי של מאפתא זכר צדיק קדוש לברכה זכותו תגן עלינו טובה תוכחת מגולה מאהבה מוסתרת, כך אומר שלמה המלך. אומר רב ידע לו אדם כאשר בא אל האדם סיבה לא טובה וצרה ודחקות. בא לאדם איזה בעיה בחיים, יש לו קושי עם הילד, לא רוצה ללכת לישיבה, לא רוצה, אבא לא בא לי לישיבה, לא רוצה, לא, לא רוצה, רע לי שם, לא טוב לי שם, הבת שלו לא רוצה ללכת לסמינר, לא רוצה סמינר, לא רוצה, נשארת בבית, לא הולכת. זה צערה, איזו חכות, לא יכול לצעוק עליהם, די, בני 15-16 צעק עליהם, לכו לאלת, מה זה? מה נעשה? איזו צערה, איזו צערה, איזו חכות, לא רוצה ללכת למנם. פתאום רוצים להזיז אותו מהעבודה, מישהו בא, מנשין עליו, לוקח לו, רוצים לסגור לו את החנות, צו סגירה, צו זה. כשבא אל האדם איזו סיבה לא טובה, צערה ודחקות, הכל הוא לטוב לו. תדע לך, השם יתברך כל כך דואג לך, איזה מתנה הוא שולח לך, הכל לטוב לו. אך טוב יהיה גנוז בגבי, אבל רק הטוב הזה הוא מוחבא בתוך הבעיה, הוא גנוז שם. מה רב טובך אשר צפנת? כל הטוב שלך, השם הוא מוחבא, אומר הזוהר, איפה הוא מוחבא בצפון? איפה זה הצפון? מצפון תיפתח הרעה. כל הרעות שלך זה טובות מוחבאים שם, יש שם טובות מוחבאים. מה רב טובך אשר צפנת לראיך, מה רב טובך כמה טוב יש שם, כמה טוב יש שם, כמה טוב יש שם, אז איך אדם מגלה את הטוב הזה, איך הוא מקלף את הקליפה, איך הוא פותח את המעטפה. הוא אומר אהוב ישראל מאבטה, וכשאיש מזה ארץ ישראל מאמין שהכל לטובתו מת השם ויתעלם, אשר דרכו להטיב לבוריו, אך כעת הזאת לא נתגלתה לו הטובה והחסד, והחסד הוא תמור וגנוז, מחמד שהאיש הזה עדיין אינו ראוי לטוב, וכאשר יגיע האדם לאמונה ולשכל שהכל לטובתו ימתיק מעליו כל הדינים באמונתו השלמה הזאת, ויהיה מבין ומביט וצופה את הטוב והחסד אשר עשה איתו הבורא. אומר רבי ישועאי של מאפתא, איך אני מקלף את העטיפה רע? ברגע שאני משכנע את עצמי ומאמין שזה הכי טוב לי, ואני לא עושה שום תחבולה לבטל את זה, שום תחבולה אני לא עושה, אני מאמין שזה לטובתי, אם השם עשה את זה לטובתי. אתה לא רוצה ללכת לישיבה? הוא אומר לו, אני, לירה לא תראה ממני, לא ייתן לך שקל. תמשיך לישון, אל תלך לישיבה, השם עושה רק לטובתי, השם עושה.
רוצה לישון בבית, ישן בבית, ישן בבית. לא עושה שום תחבולה לבטל את זה. השם, אתה עושה לי רק טוב. אתה לא תעשה לי. אומר הרב, למה אתה לא רואה את הטובה? כי אתה לא ראוי עדיין. אבל כשאתה מאמין בשם, אתה מתעלה. כל העילוי של ישראל לידי השגחה פרטית, אתה מתעלית, עכשיו כבר אתה ראוי לראות את הטובה. אתה תראה מיידית את הטובה. אתה תראה מיידית את הטובה שהקדוש ברוך הוא עושה לך. מיידית אתה תראה אותה, אומר בשואה של מעט. אומר לה שהאיש הזה עדיין לא ראוי לטוב, וכאשר יגיע אדם לשכל ולאמונה בלב שלם שהכל לטובתו, ימתיק מעליו הדינים באמונתו השלמה, ויהיה מבין ומביט וצופה את הטוב ואת החסד אשר עשה איתו הבורא יתעלה, וזהו שאמר טובה תוכחת מגולה, הבאה מאהבה מוסתרת. אז תלך תוכחת, תלך איזה עונש, אבל דרך יש שם אהבה מוסתרת. למה הטובה תוכחת? יש שם אהבה, הסתרתי לך איזה משהו שאני אוהב אותך. הסתרתי לך. אומר בעל האמרה מלגוד זכר צדיק וקדוש לברכה, אדם בועד באיזה כדור, הוא לא יודע שבתוכם יש תפילין, בתוך הכדור יש תפילין, איך הוא ישבור לעצמו את הידיים ורגליים, איך אני בעדתי בתפילין. כל בעיה שהשם מביא לנו זה כדור, אם בתוכו יש תפילין, יש בתוכו טובות של השם, אתה בועד בטובות של השם, אתה בועד. אתה לא מקבל הכל באמונה, בהשגחה פרטית, הכל בתודה והודיה, השם יתברך, הודיה, זה השער לשם. שודיה, פיתחו לי שערי צדק, אבו בא מודיה. זה השער לשם. זה השער, פה נכנסים לשם. פה נכנסים לרחמים. זה השער לשם, צדיקים יבואו בו. בואו שערה ותודה. בואו תגיד לי תודה על מה שיחה. תגיד, תאמין שזה טוב אותך, תאמין, תאמין. אז אומר רבי שואל של מאבטה, איך אני מקלף את העטיפה הזאת? איך אני מקלף? לא עושה כל מיני תחבולות, מה? מתכננים עליי הוועד עובדים בעבודה, להעיף אותי, עשו נגדי עצומה, אני איים על עובדים, מי שילך לכנס של הוועד עובדים, אחד אמר לי, בהייטק פה מנהל מחלקה, רוצים לעשות נגדו איזו הפיכה, שהוא לא מנהל מחלקה, עובדים שלו. מערב, מותר לי להגיד לעובדים, מי שילך לכנס הזה, אני מפטר אותו מחרת. מי שולח לו עזרה לפני פיתורים. הייתי לו, מותר לך הכל, וחבל אתה מפסיד. לך עם האמונה. השם עושה לך רק טוב. אולי רוצים לעוד לך דרגה למחלקה יותר טובה. מה אתה יודע? תגיד, השם, אתה עושה לי רק טוב. איך בתמימות? בתמימתי. לא עושה שום תחבולה. שום ערמומיות. שום דבר, ריבונו של עולם. אני הולך איתך באמונה שזה רק לטובתי. אפילו שמגיע לך עונש, ואתה מאמין לשם שזה לטובתך, זה מתהפך להיות טוב. זה מתהפך לך להיות טוב. אפילו מגיע לך עונש. מגיע שיפטרו אותך, עשת איזה עוון, מגיע לך שיפטרו אותך. רגע שאתה מקפל, אומר, השם, אתה עושה לי רק טוב, אתה לא תעשה לי אף פעם רע. הולך עם חיוך, נכנס לעבודה, לא עושה פרצוף חמוץ לאנשים, בוקר טוב, בוקר טוב. שלום, מה שלומכם, איך היה? כנס אתמול, נהניתם? כן, איזה יופי. יופי, יופי, ברוך השם. לא שואל, מי דיבר עליי? מי לכלך עליי? לא, גם מי שלכלך עליי זה השם לטובתי. הוא אומר רבי שואל של מאבטה, אתה מקלף את הכל, אתה מתעלה, אתה תראה את הטוב של השם, אתה תראה את הטוב של הקדוש ברוך הוא. כמה טבענו רב עורפנו קשה וקשים אנחנו להימשך אחר האמת, כמה אנחנו רעים ומחובת לבבות, לא רוצים ללכת עם האמת, לא רוצים. לא, אין דבר כזה. מה? אני אשב בפינה והם חיכו אותי? הם חשבו שתפסו אדם חלש, אני אראה להם פה מי... השם, אני... כלום אני... לא שואלה, אתה הכל, אתה מטפל בכל העניינים, אין טבע, אין מנהגו של העולם פה, יש פה רק תכנונים של השם, יש פה. אדריכלים, ראיתם את האדריכלים, הולכים מפות כאלה גדולות, ככה אצל השם, הכל מפות, מפות, כל יהודי יש לו 100 מיליון מפות כאלה, כל יום מה יהיה איתו? מפות, תכנונים! יושב הקדוש ברוך הוא עם סרגלים, תכנן לך הכל. תכנן. עצת אדוני תקום. ואתה הולך לריב עם העובדים, אתה הולך, מה? לא, עם אף אחד, כולם צדיקים. חפש להם דברים טובים, אומר רבי נחמן. חפש להגיד עליהם רק דברים טובים. איזה עובדים מסורים, איזה אנשים טובים, איזה בעלי דרך ארץ. איזה נחמדי. חפש עליהם רק דברים טובים.
יהיו כעין ואפס אנשי מצותיך. כלום יתבטלו, כלום, שום דבר לא יהיה בעולם. אתה תראה איך אתה תעלה על גבעה יותר גבוהה. חפרו לך בומה, חופר גומה הוא יפול בה. אתה תעלה על הר גבוה אתה. הר גבוה אתה תעלה. כי כל העילוי של ישראל זה בהשגחה פרטית. כל העילוי, כל מה שאתה רוצה לעלות, תאמין, השגחה פרטית. השגחה פרטית של השם, תכנון של השם זה. זה תכנון של הקדוש ברוך הוא. השבת התחתן יהודי אחד כהן מבת ים, היה גרוש, וגרוש זה בעל התחתן, כהן גרוש זה בעל התחתן, אתם נעים, רק רווקה ואלמנה משתדלים לא לקחת, אבל והוא הכיר לפני חצי שנה איזה בחורה רווקה, רצתה אותו, היו ארבע פגישות כבר, באו לסגור וורט, הרב שלה אמר לה, את לא מתחתנת עם גרוש, הרב של הבחורה, והיא רוצה אותו, המשפחה רוצים אותו, הוא רוצה אותם, בואו לסגור אולם כבר, וורט. הרב של הבחורה אמר, לא, למדה באיזה מדרשייה, את לא מתחתנת עם גרוש. אמרו, מצטער, כהן יקר, אמרה לו הבחורה, אני הרב הזה החזיר אותי בתשובה, אני הולך אחריו. הוא בא אליי כולו עם שערה, הלך בשערות תימן. אמר לי, הרב, מה זה? איך רב מתערב? איך רב הורס שידור? אדיד. אתה כהן אתה, אתה משרת השם אתה, אתה צריך לדעת, הכל זה השם אתה, מה זה? לך תקנה לו מתנה, אמרתי לו, לרב הזה, שתוכיח לשם שאין לך שוק פדה בלמעלה. הלך קנה לו עניבה עם התפס, ככה. אמר לו, הרב, כך זה מתנה, שאני לא אראה שאין לי פדה בלמעלה, עליך נתן לו מתנה. עבר חצי שנה, הכיר עוד בחור רווקה, בדיוק בשם של הראשונה. איך קראו לראשון? השבת הוא התחתן, היה לו שבת חתן. הוא אומר לי, הרב, מה גיחה? קיבלתי את זאתי השנייה פי 10 מהראשונה יותר טובה, כל התנאים יותר טובים. יותר צעירה, יותר משכילה, אתה רואה? הראשונה הייתה בעל התשובה הזאת, אתה רואה? השם ניסה אותך רק. ניסה אותך, אתה מה מזה השגחה פרטית? אם לא היית מה מזה השגחה פרטית, היית יורד, עוד 10 שנים לא היית מתחתן. עוד 10 שנים לא היית מתחתן, אמרתי לו. על הקדוש ברוך הוא, בוא נעשה אותו, נעשה אותו באמונה, בוא נראה. והאלוהים ניסה את אברהם! אין בריאה שאין הקדוש ברוך הוא מנסה אותה, אין. ויביא לך דווקא ניסיון משהו הכי מבלבל. למה הרב הזה מפריע? מלא יבוא אבא שלו יפריע. הרב צדיק, תלמיד חכם יבוא יפריע לי לבנות בית. אתה לא תבין. ככה השם רוצה. השם ישב עם הפה וסידר את זה שהרב הזה יעמוד בדיוק שם ויפריע. בא שם המלך מלכי המלכים ורחמן שמן נו שלח בן דוד ויגלנו ורחמן קולנו שלח בן דוד ויגלנו נו נשוב לציון קודשנו ונשלוט בה ביד רמה חביביה אי חביביה אל המלך ורחמה ישלח משיחו הנאמן אומר רבי ישועה של מאפתא שיכול כל אדם לעשות מתוכחו טובה מסתרת ולהמתיק מעליו את הדינים על ידי אהבה מוסתרת רק שיאמין באמונה שלמה כי הטוב והחסד תמיר וגנוז בגבי ומאיתו לא תצא רעות אם אני רוצה לעשות לך רע אומר השם אני צריך להביא לך מישהו מבחוץ מבשרך אני אסר אותך אומר השם אני אזיז לך עצב באוזן אתה תטפס על הקירות מכאבים אף רופא בעולם לא יזוז לעזור לך אף רופא בעולם לא יעזור לך ניתן לך לטפס על קירות מכאבים אני רוצה שכרה אני
אני אוהב אותך, אני עושה לך משהו טוב, אתה לא ראוי לקבל את הטובה. אז אני מסתיר אותה במשהו רע, אבל אם אתה תאמין בי, אז אתה מתעלה. אז אתה זוכה לראות את הטוב של השם. לולא האמנתי לראות בטוב השם. אתה תראה את הטוב של השם, רק תאמין, רק תאמין, רק תאמין שזה טוב לך. ולא תעשה תחבולות, ולא תעשה תחמנויות, ולא תעשה כל מיני משחקים, אם דבר השם הולך בתום, אני בתומי אלך, פודני וחונני, לך איתך בתמימות, הכל לטובתי השם, לא עושה שום פעולה, לא עושה. מה הייתה קומה לי הרב, אני יכול להזמין להם קורונה איפה שהם נפגשים, אני מזמין להם משטרה, נזמין להם משטרה, שם יותר מ-30 אנשים נפגשים, נזמין להם משטרה הרב, איפה הגעת? איפה אתה יהודי דתי בא להתפלל איתנו כל בוקר, צועק השם הוא האלוהים, שם מלך, שם מלך, אתה צועק. איך אתה הולך אומר דבר כזה? שם מלך, הכל השם מלך, הכל השם. אל ההודעות אדון הנבלעו בורא כל ריבון כל המעשים הבוחר בשירי זמרה מלך אל חי העולמים אמן אדוני שענן אדוני ענן אדוני הצליח ענם הצליח אותי נצח את היצרה הזה שמכניס לי שטויות לראש תצליח אל תעזור לי לצח את השטויות שהיצרה מכניס לי השם את הכפירות שהוא מכניס לי כפירות לוקח עדיין כובע חליפה עושה אותו אפיקורוס מעומת יצרה נתן עיניו בית ראשון בית שני הרג תלמידי חכמים שבהם איך הוא הרג תלמידי חכמים? לא יודעים עושה אותם כופרים אפיקורסים לא מאמין שזה השם סידר לו תכנן לו את זה מששת ימי בראשית אמר לא מאמין ואומר אוהב ישראל מאפתא ובזה אדם מבטל וממתק את כל הדינים מעלה ותיפקח נעינה ויהיה רואה ומבין הטוב הגדול והחסד שימשך לו מזה לכן אומר רבנו הקדוש שיש לאדם שוני והוא מחפש למצוא להם אהבה יהיו כאפס וכעין מחפש להם אהבה כף זכות, מסכנים לא אתה התגרש, רוצה צודקת, אחד חיים בחור כמוני צודקת, באמת אני מסכנה מסכנה, סבלת ממני הרבה שנים, נכון? את צריכה להתגרש ממני, בטח. פשוט שכן, מה זה? אני אדם כזה רע. אני אומר בכיפור, ואני יודע בעצמי שאני רע, ולא נאמן, חיה ולא זכאי. אני אומר את זה בכיפור, מה, אני משקר? בית כנסת אני שקר? אכילה, לא משקר, מה אני? אני אומר את האמת. וכל מעשה טוב, עשיתי, שום טוב לא עשיתי בחיים האלה, שום טוב, בוא נשאל, מה אני משקר בית כנסת? אתם משקרים בית כנסת? אפילו עבריין לא ישקר בית כנסת, אני רב, אני בבית כנסת לא ישקר. אין דבר כזה שקר. אנחנו אומרים בכיפור, מה אנחנו אומרים? כגנב הנמצא. אני כמו גנב שתפסו אותו, בדיוק שבא לפרוץ את הכספת, אני בדיוק אותו אחד כזה, אני גנב, אני מה אני? אני גנב, את צודקת, איך את חייתי? השם עשה את זה, הכניס לך לראש, אם השם יסיתך בי, ירח מנך, אומר דוד המלך, אני אתן לו קורבן, אני אתן לו. לחלי אקריבה, לחלי יאר עינייה, לחלי אקריב, לכי, אתם לא שרים היום, מה קרה למוסטפה, אתם לא שרים? אתם עצובים? מה יש לכם? למה אתם לא שרים היום? רק שירים, אין לנו משהו אחר. אם לא שירים, לא נצא מהגלות הזאת. לא יוציא אותנו מהגלות הזאת, הערב רב הזה לא ייפול. הערב רב לא ייפול רק בשירים. רוצים לנצח את הערב רב? רק שירים וריקודים.
רק שירים בקודש. ישראל לא נפקי מגלותה אלא בניגונה. הוא אומר הזוהר, ניגונים, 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 כמו שירים, כמו שירים, כמו שירים לשיר. פצירי אל נאמן, איי פצירי אל נאמן, גיאת הרופא אומן, את ראשי שורך עשים, ותן כוח לנפשי, את ראש שורך אשי, ותן כוח לנפשי, פתח שם אוכל במרומים, פתח שם הרחמים, גם שוכן במרומים, על עבדך שימח עזדך, אין מרחם בלעדך, שימח עזדך, אין מרחם בלעדי, יעל רצה לתפילתי, וחוש עליה עזרתי, יעל רצה לתפילתי, חוש עליה עזרתי, במהרה דרור יקרא, לעם בן הגבירה, במהרה דרור יקרא, לעם בן הגבירה. כל הכבוד, רק ריקודים. לא יעבור עדידה גם. זהו. אומר הזוהר הקדוש, מה רב טובך אשר צפנת ליראיך? אומר הזוהר, מהו אשר צפנת? וכי מי יגזול ויטול מן יודו דקודשה בריחו? למה השם צריך להחביא את זה? זה החצוצרות של הרב אליהו עליו השלום, שהיה תוקע בראשי חודשים, כן, כן, עשה לנו אחד. חזק עשה. אז אומר הזוהר, כל הכבוד. ביום שמחתכם ותקעתם בחצוצרות כתוב. יום שמחתכם. שמחים? שמחים. שמח בני בחלק, לא תיקח גם את שלך. שמח בני בחלק, לא תיקח גם את שלך. השמחה תחייך, העולם לפניך. לא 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 לא, השמחה תחייך, העולם. כל הכבוד. תדעו לכם, בעשם טוב הקדוש, שנה אחת אמר לא לתקוע בשופר. יש מידה דין מתוחה בשמיים, אמר להם. אמר בשמיים יש מידה דין מתוחה, אם יתקע עכשיו יהיה בעיות, יהיה בעיות השנה. פתאום נכנס אחד לבית הכנסת, חסר דעה ככה ממי ג'יבוש, מחופש לדוב כאילו זה פורים. כל הכנסת נפל מצחוק. אמר רב אשר, ועכשיו תתקעו, עכשיו תתקעו, עכשיו נהיה מידת רחמים בשמיים. כולם צוחקים, נהיה מידת רחמים בשמיים. אמר, אתם הצלחתם למתק את הדין, אני לא הצלחתי, אמר להם בעשם טוב. למה אתה שמחים? למעלה שמחים. כך אומר הזוהר הקדוש. האדם שמח למטה, שמחים ממנו למעלה. השם צלחה. אז אומר הזוהר הקדוש, מה רב טובך אשר צפנת ליראיך, פעלת לחוסים בך. אומר הזוהר, אשר צפנת ליראיך, וכי מי יגזול ויטול מן ידו דקודשה בריחומן דבאו למאב. מה אתה צריך להחביא את זה? למה מישהו יגנוב לך את זה, השם? אשר צפנת, אתה מחביא את זה. למה אתה מחביא את זה? מישהו יגנוב לך, אומר הזוהר. למה אתה צריך להחביא את הטובה? אלא אומר הזוהר הקדוש, אלא מצפון, כתי מצפון תיפתח רע. בצפון מחייב, ומטעמה נפקי כל דינים וכל גזרים קשים, ובא שריה כל הגר טוב וכל טיבו, דמיין הקדוש ברכו למאב לישראל. אומר הזוהר הקדוש, מצפון תיפתח רע. מאיפה שאתה רואה את זה רעות, תדע לך, שם נמצא כל הטוב שלך בחיים. שם נמצאים כל המתנות שלך. שם היהלומים האמיתיים שלך, רק אתה צריך להאמין שזה לטובתך ואתה מגלה את הטובה. אתה רק צריך להאמין וללכת עם חיוך ושמחה ועם תודה והודעה לשם, ואתה מגלה מיד את הטוב.
אומר הזוהר הקדוש, מה רב טובך אשר צפנת? איפה הטוב שלי בצפון? לכן רבי נחמן אומר, כל פעם שאדם בא לו כעס, בא לו איתו מעטפה של כסף. כי מאותו מקום שמשתלשל הכעס, משתלשל הממון. מצפון יעתי זהב, ומצפון תיפתח הרע. ואין רעה אל הכעס, שנאמר, אסיר כעס מלבך ואהבה רעה. אז כל פעם שכתוב בתורה רעה זה כעס. אז כל פעם שיורד ממון, יורד איתו כעס. אם אדם נפל בכעס, הפסיד את הממון. לכן הגמרא אומרת בלידה עניות. אבל אם לא נפל בכעס, קיבל את המטפה מלאי הזומנים. אז כל פעם שבא לך ניסיון כעס, אם נפלת בכעס, הפסדת כסף. אבל אם לא נפלת בכעס, אתה יודע איזה מעטפה תגיע לך עכשיו. איזה ממון יגיע לך. אני אתחזק רבותיי. נבין שכל העילוי של ישראל תלוי באמונה בהשגחה פרטית. מי מקבל עליו להאמין בזה? אני מקבל עליי. כל העילוי שלנו תלוי רק באמונה בהשגחה פרטית. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. עבוד הרב.